תתאפק, יכול להתאפק כמה דקות. כאן היו 5 שערים שקיבלו אותנו בבית קודשי הקודשים, ולכן גם אדם שנמצא בהר הזיתים אסור לו להקל ראשו כנגד שער המזרח. כאן במקום הזה היו מכינים את אפר הפרה האדומה. זה הכהן היה עומד ומסתכל דרך כל השערים. זה צריך לבוא חמודי בו. את הסעת אדם אל מול קודש הקודשים, וכל המקדש היה בנוי באופן מכוון כך שיוכל לכוון את עוניו לקיים את המצווה כהלכתה. ובאמת בכל הדורות לא קידשו את הכותל המערבי שלנו, אלא היו מתפללים כאן בכותל המזרח. דווקא כאן הכפתור והפרח, רבי היסטורי הפרחי, היו מתפללים, לא נתנו להם להיכנס לתוך ההר, אז הם התפללו בכותל המזרחי כדי לכוון את פניהם אל המקדש. גם הגאונים הלכו נהר הזיתים כדי להתפלל לכיוון קודש הקודשים. פעם היה פה בית קברות יהודי. בית קברות זה רק כניסה לחגים? זה היה מקום תפילה? היה מקום תפילה, היה שם מקום להתפלל. לאט לאט הם הראו את זה בכפרים. אבל הייתה להתפלל למערב. להתפלל למערב לכיוון קודש הקודשים. זה 114, אז לפני זה 14. תקופת הגאונים זה 500 שנה לפני צלח הדין. זה לפני, אז בגלל זה לא היה. הוא לא רוצה להוסיף משהו הרב? הרב, שאלה, אתה כותב במחזור של ראש השנה על חתימה של ברכת רצה, שאותך לבדך ביראה נעבוד. זה מנהג שהולך ונעלם היום בבתי הכנסת, גם ברוב המחזורים כבר זה לא מופיע. אם הרב יכול קצת להרחיב על המנהג הזה, גם בתפילת היחיד, גם בתפילת הציבור. אני רוצה לדעת שגם בזמן המקדש וגם לאחר החורבן, וזה כתוב במפורש בראשונים, אני רוצה להגיד שאותך לבדך ביראה נעבוד, וזאת הברכה שאומרים אותה במחזיר שכינתו לציון במוסף, בראש השנה, בכיפורים ובחגים. ומן הראוי להקפיד על זה פשוט כיוון שזה כתוב במקורות הראשונים. יש תמיד אחרונים, מה שנקרא. האחרונים מתחילים לפקפק מתי אומרים ולא אומרים, ואז ברגע שכתוב יש קהילות שלא נוגעות, אז כבר כולם הולכים לפי יש קהילות. רגע, זה התפילה ותערב עליך עתירתנו. תערב עליך עתירתנו. אנא רחום רחמך רבים אשר שנתך לגזול עליך וצדק. שברוך אתה השם. גם יחיד? לבדך ביראה נעבוד. גם תפילה, גם יחיד? לא יחיד. שליח ציבור.